ברוכים וברוכות הבאים והבאות. היום נתמקד בסיפור של הפעילות של שנות ה-70 וה-80. עכשיו אנחנו נשמע את מיכאל ורשבסקי מקדו, שהוזמן כאן בעיקר לדבר על זה שהוא מראשוני הוועד לסולידריות עם אוניברסיטת בירזט. אבל הערב אמנם מוקדש לנועם, אבל את דבריי הייתי רוצה להקדיש שיבדלו לחיים ארוכים לרובן ודפנה. הם פתחו לי שתי דלתות אחרי שעזבתי את הישיבה ובאתי לאוניברסיטה העברית. אחד, הבית שלהם ברחוב בורוכוב בקריית היובל, ושניים, את הדלת למעורבות פוליטית. ו מעט יודעים, או אתם לא יודעים, עד כמה רובן ודפנה הם בתוכי. יותר מנועם אפילו, עניין של גיל. שאני אדבר על הוועד לסולידריות, וכאמור גם אני אחלק את זה לשניים, חלק היסטורי, וחלק על המודוס אופרנדי, איך זה עבד ולמה זה עבד. הקמת הוועד הישראלי לסולידריות עם אוניברסיטת בירזט היוותה ציון דרך בתולדות תנועת השלום בישראל. לראשונה מתארגן גוף שרושם על דגלו את הסולידריות הבלתי מותנית עם מאבק השחרור של האוכלוסייה הפלסטינית הכבושה. הוא מנקד מסביבו את כל הכוחות הפוליטיים אשר שותפים למטרה זו. לצד שלום עכשיו ובעקבות מגבלותיה הפוליטית של תנועה זו, עלה בידי הוועד לעשות חריץ עמוק בתודעת תנועת השלום הישראלית ובדעת הקהל בארץ. גולת הכותרת של הוועד לסולידריות עם אוניברסיטת בירזט הייתה יכולתו להביע מיד עם פרוץ מלחמת לבנון, למעשה יום לפני חציית הגבול על ידי הצבא הישראלי, התנגדות חד משמעית למזימות הממשלה ולגייס רבבות מאחורי הדרישה לנסיגה מיידית מלבנון. אני כן חושב שהוועד לסולידריות עם בירזט ששינה שם כל הזמן, וגם כן זה אחד הדברים שכדאי ללמוד, היינו הוועד לסולידריות עם בירזט כשניסו להכתיב תעודת זהות ישראלית לתושבי רמת הגולן הסורית, היינו הוועד לסולידריות עם תושבי רמת הגולן, כשפרצה המלחמה בלבנון היינו הוועד נגד המלחמה בלבנון, אחר כך זה היה די לכיבוש, זה תמיד, אבל זה אותם האנשים או לפחות אותה מסגרת. איך קם הוועד לסולידריות? מתחילת 80-81 התהדקו הקשרים עם סגל אוניברסיטת בירזט. עם סגל אוניברסיטת בירזט, ג'ודי בלנק למשל מילא תפקיד מאוד חשוב בקשר האישי והפוליטי עם בין השאר עם חנן ורבים אחרים, והתרבו ביקורי הסולידריות והפגנות בקמפוס או ליד הקמפוס של בירזט. בכ"ח לנובמבר, פה אני ממשיך לקרוא לזה כ"ח לנובמבר כי זה היום לפני כ"ט לנובמבר, בכ"ח לנובמבר 1981 פוזרה הפגנה בכיכר המנרה, הפגנה של מה שיהיה הוועד לסולידריות עם בירזט, עם כ-50 עצורים ועצורות. אבל מה שהיה חשוב ומעניין זה שאלה שנעצרו זה לא היה נועם או ילי עמית או מיקדו, נעצרו כל מיני דוקטורים, כל מיני אנשים שלא היו ה-usual suspects, אנשים שהצטרפו אלינו בגלל שזה היה אוניברסיטה ובגלל ההשפעה של כמה אנשים ספציפיים, בין השאר דני עמית, ג'ודי בלנק, להביא למפגשים האלה ובסופו של דבר גם להפגנה בכיכר המנרה אנשים שחרגו מעבר לשמאל הרדיקלי, לשמאל נגד הכיבוש הישן מהמפלגה הקומוניסטית. כך קם הוועד לסולידריות. בעצם הוא קם בעקבות מעצרם והמאוד מאוד מתועד, ורובן בארכיון שלו מתאר את ההד הציבורי העצום שהיה במשך כמה חודשים, היינו בכותרות
ובעיקר היינו בכותרות בזכות זה שבגלל שזה עניין אוניברסיטאי, הבאנו לשם דמויות שהיו, לא היו שלחים, תודה רבה, לא היו שייכות לשמאל הרדיקלי שהיה מתגייס קודם לכן. האמת שהייתה פרה-היסטוריה קטנה לבד לסולידריות עם ברזט, זה עבד לסולידריות עם חברון. עבד לסולידריות שהתחיל כמה חודשים קודם, בעקבות פרובוקציות של לוינגר והכנופיות שלו, קם ועד. אבל האמת שזה ועד חברון היה מין מקפצה לוועד לסולידריות עם ברזט. מאותו רגע, הנוף הפוליטי, החוץ פרלמנטרי הישראלי, לא יחזור להיות מה שהוא היה קודם. הנוסחה המנצחת, זה ההיסטוריה. ואחר כך השמות השונים. ובכל הזירות היינו, בין אם זה הכיבוש, בין אם זה המלחמה, בין אם זה בטא, בין אם זה הגירושים של פעילים פלסטינים, אבל הייתה נוסחה מנצחת שאפשר לתופעה הזאת למלא את התפקיד שהיא מילאה במהלך כמה שנים. דבר ראשון, היה קשר עם האוכלוסייה עם האוכלוסייה, מוגזם, קשר עם הפוליטיקה הפלסטינית ועם הפעילים הפלסטינים. אני היום יכול לספר סוד, זה לא היה ברור מאליו. אתם לא יודעים כמה לילות, ימים ולילות ביליתי באוניברסיטת בית לחם, כי אחרי ברזט בא בית לחם, בהתחלה, סליחה, באוניברסיטת ברזט, לשכנע את ועד הסטודנטים, את מועצת הסטודנטים של ברזט, ואחר כך של בית לחם, שזה כשר, שאומנם יש ציונים שם, וזה היה מספיק בשביל להגיד שום קשר ואנחנו... מה? שלא יתנגדו. נכון. מועצות הסטודנטים לא הסכימו, אבל לפחות השגנו, וזה אחרי מסע ומתן ושיחות פוליטיות ארוכות, ולא להפריע. לא להפריע. מאוחר יותר זה כבר היה מעבר לזה. לבית לחם זה כבר הוזמנו ברוב הדר ופאר, עם מועצת סטודנטים שבראשה עמדה החזית העממית. אז דבר ראשון, הייתה לנו היכרות אינטימית, הייתי אומר, מי יותר מי פחות, עם הפוליטיקה הפלסטינית, עם השחקנים הפוליטיים הפלסטינים. דבר שני, ודבר שני שנובע מהדבר הראשון, היכולת לזהות מה המאבק או מה הנושא שעומד על הפרק. אוניברסיטת ברזט, הפלישה ללבנון, סיפור תעודת הזהות, סיפור המאבק של תושבי רמת הגולן, מיד היינו עם היד על הדופק ומיד היינו שם. דבר שלישי, אחדות של שלושת המחכיבים, אני קורא לזה שלושת המחכיבים של השמאל הישראלי. כשלכל אחד יש תפקיד מיוחד ונדוניה, משהו לתרום לקופה המשותפת. שלושת המרכיבים זה היה המפלגה הקומוניסטית ושיח שאחר כך, זה כבר היה, הוא עדיין לא היה חדש, אני כבר לא זוכר. כן, זה היה חדש. המרכיב השני היה שמאל שלי בשמות שונים, זאת אומרת זה היה, המפלגה הקומוניסטית הביאה את עיקר הכוח, בכל ההפגנות, בכל היוזמות, באופן ברור. השלי, או השמאל שלי והשמאל הציוני, הביא את הפתיחות ימינה, היכולת לדבר, דבר שרצינו, לדבר מעבר לעצמנו. והמרכיב השלישי היה המצפן על ביטוייו השונים, היכולת, גם ההיכרות האינטימית, שלא היה לאף אחד, עם המציאות המפלגתית, הפוליטית בשטחים, וגם פעלתנות בלתי נורמלית. פעלתנות ששום ארגון לא היה. זה היה מבוקר, 6 בבוקר, במפעל פרידמן בירושלים, אני מדבר על ירושלים, מפעל פריג'ידר פרידמן, עד חצות הלילה שהיינו גומרים בתעמון עם כוסית. הדבר השלישי, הרביעי, סליחה,
הקיום, ופה אני אהיה מאוד לא מרקסיסטי, או לפחות מרקסיסטי, מרקסיסט לא אורתודוקסי, הקיום של האדם הספציפי. היינו צריכים בכל אחד מהשלבים, בכל אחד מהמסגרות, ועד ביר זאת, ועד נגד המלחמה, מישהו שהיה לא שייך לשלושת המחכיבים האלה, שהיה לו איזשהו שם, בדרך כלל תואר של פרופסור, ושהיה אומר, אם אתם מתאחדים, אני איתכם. ואני אוסיף לכם יותר לגיטימציה ופתיחות, בעיקר לעולם האקדמי. אם אתם לא מתאחדים, אני לא במשחק. ואני חושב על ג'אד נאמן באוניברסיטת תל אביב, אני חושב על דני עמית בירושלים. אני אומר גם בצורה פחות הירואית אולי, כי היא יותר קרובה אלינו בזמן, תפקיד שיעקב מנור מילא הרבה פעמים פה בוועדת התאום או בקואליציה של הארגונים, זה אותו אדם עצמאי שמחייב אותנו להיות ביחד ומאפשר לנו לפתוח החוצה. בדרך כלל אותה דמות עצמאית הייתה מביאה את הדובר. דוברת שלנו הראשונה, נכון? של ועד לסולידריות עם ביר זאת, אחר כך ראיה רותם בוועד נגד המלחמה בלבנון. שוב, מין בין דמות שהיא לא מזוהה עם אף אחד מהמרכיבים, ושלכן יכולה לדברר כולל, ואף אחד לא חושש שפה יהיה לנו דברור בלתי הוגן, בלתי ישיר. גולת הכותרת, כמובן, של ועד לסולידריות עם ביר זאת, הייתה הקמת הוועד נגד המלחמה בלבנון, ביום שהחיילים התחילו, ביום של הגיוס, יום לפני חציית הגבול, והתפקיד ההיסטורי, ופה אני לא חושב שאני משתמש בביטוי בומבסטי מדי, תפקיד ההיסטורי שמילאנו כקטר של תנועה שהתחילה ב-20 אלף, הגיע למצב שבו, ואני רוצה להשלים מה שאתה אמרת, זה צלי רשף בעצמו, אני הייתי כרגיל אחראי על הסדרנים ועל הבטחת הבמה, ואז בא צלי רשף, הוא אומר, אני רוצה לעלות על הבמה, אני אומר, מה? בהפגנה הראשונה. אני אומר, מה קרה? הרי הם אמרו, הסיסמה של שלום עכשיו אז הייתה, כשהתותחים רועמים, המוזות שותקות. זה היה הסיסמה שלהם. פתאום המוזה רוצה לדבר. אמרתי, תראה, אני לא מחליט לבד. עליתי, שאלתי כמה אנשים, אני חושב שהיה גם רובן, אמרה, יאללה, שיעלה. ואז הוא הודיע, בעוד שבוע, באותו מקום, באותה שעה, שלום עכשיו. אז ידענו שאנחנו, הארגון הקטן או היחסית קטן הזה, ניצחנו את המלחמה שלנו. אפשר ללכת לנוח. והתנועה נגד המלחמה בלבנון הפכה להיות מציאות וכל השאר היסטוריה. תודה רבה. כל מה שנאמר פה, כמובן מיקדו לא יוותר על הפאתוס המקורי שלו, וזה תמיד מעודד, אבל אז באותן שנים שלושת הסיסמאות שקמפוס התמסרה להן היו די לכיבוש, אחווה יהודית ערבית והפשיזם לא יעבור. ובמבחן ההצלחה שלושת הסיסמאות כשלו. וזה מצער וזה כואב. והשאלה מדוע כשלו, או מפני שהם כשלו גם קמפוס נמחקה, או הרעיון של קמפוס נמחק, זו שאלה למרקסיסטים שבינינו דיאלקטית שיסבירו אותה, ולצערי אני לא קראתי הרבה על הסיפור הזה ועל הסיפור של פשוט דעיכת התנועה הסטודנטיאלית, במיוחד בין הסטודנטים הערבים. זה מחזיר אותי לשאלת מפתח דומני בנושא הצלחת קמפוס כתופעה, ואני מסכים עם מיקדו, בלי שום הגזמה, זה היה ממש תופעה היסטורית במאבק פוליטי בהיסטוריה של הפוליטיקה במדינת ישראל. כמובן נתח גדול בהיסטוריה הזו שייך גם לפעילות בין הסטודנטים הערבים, שהיא הייתה מרכיב חשוב להצלחת קמפוס, זה לא הפוך.
ודעיכת הפעילות בקרב הסטודנטים הערבים החל משנות, מאמצע שנות ה-80, היא אחת הסיבות העיקריות לדעיכת הפעילות היהודית-ערבית בתוך האוניברסיטאות. ושאלתי שאלה פשוטה לכמה מחבריי, למה נמחיקה או נעלמה קמפוס? ואני לא התכוונתי לקבל תשובות אקדמיות או מעמיקות, חשבתי שכל חבריי ישליפו תשובה מן המותן, מפני שי, אף אחד לא שלף כזה, וזה מדהים. זה מדהים שפשוט רואים תנועה כזו פעילה, כזו בוהקת ומבריקה, שמתה מוות טבעי, פשוט היא גבעה, הזדקנה וגבעה, מבחינה פוליטית אני אומר. וכאילו זה כך, אבל זה לא כך בוודאי. ואין ספק שכל האטמוספירה שהצמיחה את קמפוס היא איננה. מי שלא יודע, אולי מבין הקהל יש כאן 30% שיודעים מבחינת עובדות על מה אנחנו שחים. כמו שמיקדו דיבר, או איבון, או ארי, יודעים ממש מה זה ועד, מה הייתה עבירה. כשמיקדו מספר על לילות שהיינו צריכים לבלות עם מנהיגים סטודנטיאליים או פלסטינים, רק על מנת שיפגישו מי שמגדיר את עצמו ציוני, גם אם הוא היה פעיל שלום או פעיל זה, זה פשוט היום נראה, מתי זה היה, חברים? זה היה. וכשפעם ראשונה באה משלחת של מרצים מאוניברסיטת ביר זית לפגוש מנהיגים, מנהיגי שמאל ישראליים במנזר סן ג'וזף בשנת 79 דומני, זה הייתה חדשה בכל העולם. זה לא היה של עניין כמו היום אלופים הולכים להתארח במסעדת דרנה ברמאללה לדוגמה. זה פשוט לא, אין כזה דבר. ולכן אני ער לכך שמה שאני מבקש מהלילה הזו, איזה מטען אני רוצה להשאיר בחלל העולם הזה, לא לאלו שמכירים את ההיסטוריה הזו, אלא לאותו דור שלא ידע שעד שנות ה-70 הראשונות לא היו תנועות שמדברות כנגד הכיבוש, לא היו עורכי דין שהגנו על פלסטינים שנעצרו. זו הייתה האווירה שבשנות 70-73 היא גם זו שהצמיחה את קמפוס באותה עוצמה, כי היא הייתה הגורם היחידי במדינה שדיבר כנגד הכיבוש, התעמת עם הכיבוש והתעמת עם סוכני הכיבוש באוניברסיטה, וזה הימין הפשיסטי. וזה אחד הסיבות שנתן את הייחוד לתנועת קמפוס אל מול מדינה שלמה. היא יצרה אווירה ויצרה תקדים ויצרה מומנטום שצמח עד אמצע שנות ה-80, ואז פשוט נתקל ההליך הזה בכל מיני תהליכים אחרים של החלשות חדש. מיקדו אמר ובצדק, בלי חדש אין קמפוס. זה מין תהליך שפשוט, איך אומרים לזה? כך ותן, זה לא תהליך חד-סטרי. בזמננו בין הסטודנטים הערבים היו שני זרמים, זרם חדש וזרם בני הכפר. שום זרם אחר לא התמודד מבחינה פוליטית בזירה הסטודנטיאלית. שני הזרמים, אחד שדגל בשיתוף ערבי-יהודי ואחד שלא. ולכן כשחדש הייתה חזקה, הזרם הזה פשוט חיזק את הפעילות הערבית-יהודית. עם צמיחת זרמים אסלאמיים, לאומיים, ישראליים וכולי, הפוליטיים, פשוט כל האווירה שהייתה יכולה להצמיח פעילות שונה, פשוט היא נעלמה. לא יקום קמפוס באוניברסיטאות בתנאים הקיימים. צריך להקים תנועות אחרות של שדוגלות בשיתוף פעולה ומאבק ערבי יהודי, בוודאי לא תחת הסיסמאות האלו. כי שוב אני חוזר לשלושת הסיסמאות, בשנת 75 הסיסמה די לכיבוש הייתה מהפכנית, אנטי כיבוש זה שמאל. היום איפה הסיסמה הזו? מה זה די לכיבוש?
אין. היום אתה יכול פשוט לשמוע את זה מאלי גבאי אפילו די לכיבוש, אבל אני סתם מגזים. אבל אני אומר, אין הסיסמה הזו, לצערי הכיבוש ניצח בהיותו כיבוש ממושך ששינה את דפוסי תפיסה באקדמיה הישראלית, בקתדרה המשפטית, עד כדי נרמול מוסד הכיבוש מבחינת כל המשתמע מזה, מבחינת חוקים, קבלה, התנהגות, התנגדות וכולי וכולי. לכן הסיסמה הזו הפכה היום לסיסמה לא רלוונטית לכל הנושא שיכול ללכד שמאל מסוגו של, של, של קמפוס. אחווה יהודית ערבית, שוב, עם עליית אסלאם רדיקלי, עם עליית לאומיות ערבית, עם עליית אינטיפאדה, עם עליית פשיזם ישראלי, עם היעלמות שמאל אמיתי, עם דו פרצופיות של שמאל ציוני, הסיסמה הזו הפכה להיות פשוט סיסמה של חתונות, ולא סיסמה של מאבק פוליטי. ואם בסוף נדבר על הפשיזם לא יעבור, הפשיזם עבר. מי שהיינו יורקים בפניהם יום יום, ממנהיגי הפשיסטים, זה לא רק שעבר, היום הם מנהיגי המדינה. ולכן שלושת הסיסמאות הן לא רלוונטיות, ואם אלו הן הסיסמאות שבנו את את האדמה שהצמיחה את קמפוס, והם אינן, אז אין אדמה שתצמיח את קמפוס. מה שיש היום הוא צורך לחפש דרך אחרת, לבנות גופים שיעבדו למען המטרות שהאמין בהם נועם וחבריו, ולא באותה דרך. גיורא פלג הוא איש מלא בחריזמה אישית ופעיל בהרבה זירות בחייו. קשה לדמיין שהאיש המקסים הזה מתמודד קרוב ל-20 שנה עם מחלת הנפש מניה דיפרסיה, ומאחוריו כבר 3 אשפוזים. באשפוז הראשון, לחזור לעצמי זה לקח בסביבות שנתיים. הדבר הראשון שאת מתמודדת זה עם דיכאון מאוד חזק. זה דבר ראשון. והתמודדות עם דיכאון זה התמודדות עם רצון להתאבד גם כל הזמן. במהלך הדיכאון שהיה לי, אני פשוט רציתי למות. לא מתפקד בכלל, בבית. שוכב על הספה, מסתכל על התקרה, וככה עד שלאט לאט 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 אתה מתחיל לחזור לעצמך. אם אתה חוזר לעצמך. בניגוד למה שמקובל לחשוב, השכיחות של מחלות נפש באוכלוסייה, לרבות דיכאון וחרדה, גבוהה. 20% מהאנשים יסבלו בחייהם לפחות פעם אחת מאפיזודה דיכאונית. ארגון הבריאות העולמי הכריז על דיכאון כגורם מספר 2 לנחות. יש סטיגמה כלפי מתמודדים עם בעיות נפש, עם כל מיני אמונות, דעות קדומות, שאינם נכונות, אם אנחנו בודקים את זה סטטיסטית או מחקרית. אנחנו חברה קשה. אנחנו חברה שלא יודעת לתת מקום של כבוד למתמודדים במחלות הנפש בארץ. זה מחלת נפש, היא מחלה כמו כל מחלה, יכולה לפרוץ בכל גיל, אצל כל בן אדם. אולם הנכים שנחותם נפשית ולא נראית לעין, זוכים רק לקצבת הנחות הבסיסית, ולא נהנים מהשירותים הנלווים, להם זכאים בעלי הנכויות הפיזיות. אלה הם אנשים השקופים, לא רואים שום דבר, הכל נראה בסדר, והם סובלים כאבי תופת, כאבים פיזיים בתוך הנשמה שלהם. ודווקא האנשים האלה, שכנראה בגלל שזה כל כך קרוב לנו, אנחנו מפחדים מזה, הם הופכים לחצר האחורית של המוגבלים. אנחנו הכי פחות מנגישים את החברה שלנו עבורה. לפי הנתונים של הביטוח הלאומי, 40% מהזכאים לקצבת נכות כללית קיבלו זאת לאחר שהובחנו כסובלים ממחלת נפש, בין אם פוסט-טראומה ובין אם דיכאון.
כיום, קצבה של 100% נכות עומדת על סך 2,450 שקלים בלבד. הסיוע בשכר דירה מסתכם בכמה מאות שקלים. תמיכתם של בני המשפחה מהווה גורם הכרחי ביכולתם להשתקם. כשאנחנו מדברים על נטל על בני המשפחה, אז זה חלק מהנטל, זה הנטל הכלכלי, הנטל של גם של הזמן, כן, ללכת לרופא, לעמוד בבית מרקחת, ובאמת רוב האנשים מתקשים גם לעשות את זה לבד, המתמודדים בשלבים הראשונים, ואז הם מאוד זקוקים לעזרה של בני משפחה או אנשי מקצוע שילוו אותם. למשפחתו של גיורא עמדה היכולת הכלכלית לתמוך בו בשנים בהן לא היה מסוגל לתפקד בשל מחלתו. אך לא כולם ברי מזל. לאירינה יש בן שמאושפז באברבנל. היא עצמה מתמודדת עם הפרעה נפשית. אני לא יודעת מאיפה לקחת. עכשיו חודש האחרון אני הולכת לבקש נדבות. זה לא משהו נעים מאוד, אבל אני אוספת בערך. בערך ביום 50 שקל, עם 3 ימים בשבוע זה 150. לא הרבה, זה, שם לא זורקים הרבה באמת. לפעמים זורקים פתאום הרבה, אבל בערך ככה. ונותנים אוכל, אוכל נותנים, אם אוכל אין בעיות, לא משהו טעים, אבל יש. נותנים ירקות קטנות, מלוכלכות קצת, ופירות נותנים, ככה קצת מקולקלים תמיד, וכואב בטן, אני לא, לא, כדי אני לא אוהבת פירות, מספיק לי ירקות, לא. ככה. נה, תודה שמה שיש. אירינה, כמו עולים רבים להם אין רשת ביטחון כלכלית וחברתית, נופלת קורבן למצבה, כמעט ללא יכולת לצאת ממנו. על קו העוני היא מסתכלת מלמטה. לחיות שם בשכבת העוני כשבן אדם מקבל 2,450 שקל ומזה הוא צריך לחיות, אז הדימוי העצמי שלו נמוך והסטיגמה שלו האישית היא מאוד גבוהה על עצמו, כי הוא בעצם מרגיש שהוא לא שווה שום דבר, המדינה לא תומכת בו בכלל. לכל קבוצה של הנכים יש את הזכויות. למשל, לעיוורים, קצבת מלווה ולכלב, נחייה ודברים כדומים. לכיסא גלגלים יש שירותים מיוחדים, קצבת ניידות ועוד כמה דברים. לאנשים שלא רואים את הנכות, אין את זה. ולכן הם מתקיימים רק על הבסיס של קצבת נכות. זה השוני. הנכים שמתמודדים עם הפרעות נפשיות נזרקים לשוליים ונאלצים לעתים לבחור בין אוכל לתרופות בעלות של 200 עד 300 שקלים גם כשהן מסובסדות. ללא עזרה ותמיכה כלכלית של המשפחה, נכי הנפש לא מסוגלים לקיים חיים בסיסיים ובוודאי שלא להשתקם. בימים אלו מקדמים חברי הכנסת אילן גילון, דוב חנין וקרין אלהרר הצעת חוק לפי הקצבת נכות תהיה שווה לשכר המינימום. ובסך הכל מה שאנחנו רוצים לבקש כאן זה לקבוע שאם מדד העוני במדינת ישראל היום הוא 2,200 שקלים, באמת כקצבה הזאת, הוא יעלה ל-5,000 ו-5,500 שקלים, זאת צריכה להיות הרצפה. בעיניי, מדינה היא חברת ביטוח, שכל דבר שיכול לקרות לי, לא מתוך אלטרואיזם אני אומר, אלא מתוך אלטרואגואיזם, בסדר? אני רוצה לדאוג לעצמי, אני לא רוצה שיעשו לי טובה, ואני רוצה לחיות בתוך ביטוח שכל מה שלא יקרה לי, אני אוכל להיות מטופל הכי טוב. כרגע חתומים על ההצעה 61 חברי כנסת, נציגים מכל הסיעות למעט הבית היהודי. לדברי חבר הכנסת גילאון, אם כולם יעמדו במילה שלהם, אז מאות אלפי נכים בישראל יוכלו להתקיים בכבוד. כרגע, עבור רבים מהם, המציאות פחות אופטימית.